רגע לפני הבנק, אנדורון, יועץ משכנתאות, זכיין של Money Together באשדוד. אתה יועץ מתחיל ויודע בדיוק מה עוצר אותך מלהרים טלפון או לדבר עם לקוח. יש את הפחד הזה שיגידו לך, לא מעניין אותי, שינתקו, שיצחקו. בעיקר שיחשבו שאתה מוכר, זה פחד עמוק, אנושי, אבל את האמת הוא גם משתק. וזה בדיוק מה שאנחנו משנים אצלנו במשרד באשדוד. אנחנו לא נשאיר אותך לבד עם הפחד הזה, אנחנו נתרגל שיחות מחירה וסביבה בטוחה בינינו. נעשה ליווי אמיתי, גם רגשית. ניתן דוגמאות, תסריטים, אפילו הקלטות, ובעיקר תחושת מסוגלות שאתה לא לבד. כתוב לי את המילה בלי פחד, ונראה איך מתקדמים עם ביטחון ולא עם חשש. זה מתחיל ככה אצל כולם, וברגע שמתרגלים, זה רץ. צריך רק לעשות את זה נכון, ואני כאן בשביל זה. אז אפשר גם להתקשר.